מהיום להיום, פרג' אולפני צילום תל אביב. כבוד ראש העיר, אורחים נכבדים, תרשו נא לי להודות לכם על השתתפותכם בפתיחת בית פרג'. יש פה את כל הטיפוסים. יש לך את האמן, יש לך את הסוחר, יש לך את המאבקים המשפחתיים, ואתה תראה איך חילסנו את דרכנו. פרג' זה בכלל השם הפרטי של דוד שלי. הוא בנה את זה שכל המשפחה יעבדו בעסק הזה שנקרא בית פרג'. פשוט השבצנו בזה, אנחנו מפרג'. בשבילנו פרג' זה היה אלוהים. האימפריה הזו קמה בזכות כל האחים. כאשר ההילה התחילה להתחלק, הוא פתאום נפגע. פרג' יש רק אחד. לאחיי ואחיותיי שנה טובה וגמר חתימה טובה. לא התפללתי שנגיע ליום שחור כזה. לא חלמתי לראות חורבן והרס כפי שנראה לי היום. אבא, למה אתה בפרג' לא מדברים? אני לא יודע מה, הוא איש של עקרונות, כל החיים שלו. קובי, הסרט הזה נגמר. איך אני ניגש לאדם שלא מדבר עם אבא שלי כבר 30 שנה? צריך להגיד תודה שאתה יכול להזיל את דמעות. אני בוכה בלב, וזה יותר קשה, קובי. השמש הוקעת, אתה רוצה לצלם? השמש, כוס עום השמש. צלם אתה. צלם, אתה גם פרג'.